ההסכם בין ישראל למרוקו אולי לא תפס את כולם מוכנים, אבל בהחלט גרם לחלק מהתושבים פה לציפיות גבוהות. יוסוף סדיקי הוא מפיק מוזיקלי, ומה שהוא אמר לי תפס גם אותי בהפתעה. I know Aviv Geffen, Blackfield, his collaboration with Steven Wilson. Of course I know Eyal Golan. I think he's Moroccan as well. I know a song of Eyal Golan, it goes like this. Ve'ani korelach artelchili. Something like that. I don't remember the lyrics. I don't speak Hebrew, so. Would you like to collaborate with him? Sure. I mean, what a name, Eyal Golan, what a voice. סמירה ביקרה פעם בישראל, ומאז היא תומכת גלויה של היחסים בין המדינות. I have been in Israel before. I'm not a Jewish, but I believe in your right to have your land and to live free between us in the Middle East. I appreciate to our government, our king, especially our king Mohammed VI. God bless him for this step to make the peace with you. רבת, אנחנו נוסעים לקזבלנקה, העיר הגדולה של מרוקו. בדרך אנחנו עוצרים בעיירה מוחמדיה, שנמצאת על החוף של האוקיינוס האטלנטי. בקצה העיירה גרה עדית מולינה, סוכנת נסיעות. הבית שלה גובל בחוף, עד לפני שנה היא ליוותה הרבה מאוד קבוצות של ישראלים שביקרו במרוקו, עד שהקורונה עצרה הכל. All the places closed early at 8 p.m. and because of the quarantine too, who are obliged in some countries. So people are scared and will not have fun in this condition to come to Morocco. עדית יהודיה. יש לה משפחה בישראל, היא מעדיפה להישאר במרוקו. החיים פה טובים, טובים מאוד. I think that we are living better in Morocco than in Israel, for sure. The cost of life is not so expensive, and my family who decide to live in Israel, I know that it is a little bit hard for them, and they prefer the life in Morocco. ממוחמדיה אנחנו נוסעים לקזבלנקה, 20 דקות ברכב. כאן נמצאת הקהילה היהודית הגדולה ביותר במדינה. בשנת 1948 היו במרוקו 250,000 יהודים. היום יש כאן 3,000. 2,500 מתוכם נמצאים כאן בקזבלנקה, עיר הכי גדולה במרוקו. רק בעיר הזאת יש 32 בתי כנסת. והמצב של היהודים כאן מצוין. בבית הכנסת אנחנו פוגשים את יעקב קוקו טורג'מן. איש עסקים, נולד פה, גר פה, מביא תיירים, מכיר את כולם. מלך מרוקו, אנחנו אוהבים אותו, גם הוא אוהב אותנו. אנחנו במרוקו, אין מה להגיד, עושים חיים, חיים טובים, עושים עסקים עם המרוקאי, האחים שלנו. הבת של יעקב עלתה לישראל לפני 3 שנים. כמעט בכל שיחה עולה העניין של העלייה לארץ. את רוצה שהם יעשו עלייה גם כן, ההורים? כן, ברור. ומה הם אומרים? הם אומרים לבית, הם יבואו. כשהם יצאו לפנסיה, אז אחר כך הם יבואו. אני מעדיף להישאר פה. יותר טוב. כן, יותר טוב בשבילי ובשביל אשתי. אשתי אוהבת את מרוקו. למה יש לה פה הכל קל, הכל בסדר. אבל הילדים רוצים שאנחנו נעשו עלייה לראות, להיות איתם, להיות על ידם. זה מה שהם רוצים. אבל כל שנה היא באה לפסח, היא עושה פסח איתנו במרקש, עם בעלה, עם אח שלה, עם אחות שלה. הכל בסדר, היא אוהבת את מרוקו, אה? קלי, את אוהבת מרוקו או לא? כן, אני גדלתי שם. הקהילה היהודית כאן חיה בביטחון. בכלל, ברחובות בטוח, בשיחות עם אנשים בטוח, המרכזים היהודיים מובטחים, ויש לא מעט מרכזים כאלה, כמו המועדון הזה, מסעדה ומועדון קלפים. מאוד שמחים שיש השלום עם ארץ ישראל, ומחכים... רגע, אתה אומר לו מה להגיד? מה להגיד לו?
הוא מבלבל אותי כל פעם, הוא כל הזמן מבלבל אותי. ואנחנו מחכים לישראלים. בקזבלנקה יש לא מעט מועדונים בבעלות יהודית עבור קהל יהודי, כמו כאן, סוק שטאט אולימפיק קזבלנקה. המקום הזה, כמו שאתם רואים, יש בו מגרשי טניס ומשחקי גני שעשועים ומסעדה כשרה. ובמקום הזה יש כיום 350 מנויים, כולם יהודים. אמנם רוב היהודים כאן עזבו, אבל אלה שתמצאו כאן אומרים שהם מרוצים מהמצב, מהחיים, ואלה שמצבם הכלכלי טוב, בוודאי מעדיפים להישאר. בשביל היהודים שבמרוקו חיים טובים מאוד, שאין דבר עם כל המרוקאים שחיים במרוקו, צרפתים, ערבים, יהודים, כולם חיים ביחד. ההסכם עם ישראל נותן להם אופטימיות. זה לא שהיה רע לפני, היה טוב, ויחסים עם ישראל וישראלים היו קיימים. היום זה יהיה אפילו קל יותר. כמה חברים מרוקאים, קיבלנו הרבה טלפון, וכולם שמחים, וכולם רוצים לבוא לישראל לתייר, כולם רוצים לבוא לראות את המדינה, ואני יודע שגם הרבה אנשים מישראל רוצים גם לבוא למרוקו. וזה לא רק ההחלטה של המלך, לא רק העסקים או תיירים. מבחינת הקהילה היהודית, ההסכם הזה אומר טיסות ישירות, ובעיקר להיות קרובים יותר לקרובי המשפחה שעלו לישראל.